מי יבוא בתור? בבקשה. אבל שיבה שואל, הוא יודע לנו. עכשיו אנחנו לוקחים אותם לנתיבות עולם ועם כל אחד מניחים את התפילין. אוקיי. נו, יאללה, שוקו, נו. רק תזיז את הידיים. תזיז את הידיים. יאללה שבק לי? שלושה בדים, שלושה של בדים. שלושה בדים. בדים בדים. מזל טוב. צריך להגיד לכל אחד שקבל תפילין מזל טוב, לא? מזל טוב. מזל טוב. אפשר להיות בר מצווה בגיל 30 או 70? אפילו בגיל 100 אפשר להיות בר מצווה. אתה תצמד כל הזמן. זה תמיד מנסור, נכון? מי זה מנסור? תמיד מנסור, כן, זה תמיד מנסור. מאיפה אתה? פתח תקווה. פתח תקווה. רגע. אבל שיבה, זה מתאים לו, איך זה מתאים לו עם כובע? שיבה בוחר? זה מתאים לו כבר? כבר אפשר לשלוח אותו לישיבה? ישראל.